אהלן חבר'ה, אנחנו עושים סרטון קצר, כמו תמיד, להכיר לכם את הדגם החדש שלנו, טרקטורון מבית קידו, דגם 814. אז כמו שאתם רואים את היפוף, זה הטרקטורון שלנו, זה ה-814, זה הנסיך החדש בחבורה. זה טרקטורון מקצועי, ילדים מגילאי 8 עד 14. טרקטורון, המכלולים שלו הם בעצם זהים לכל הקודמים, זה בעצם ברקס קדמי. ברקס אחורי, גיר, קדימה, ניוטרל, אחורה, סוויץ' התנעה, צפצפה, תאורה. טרקטורון הוא באמת טרקטורון ברמה גבוהה, טרקטורון שטח לכל דבר, צמיגי שטח, אחלה של טרקטורון. מה יש להרחיב? אין פה יותר מדי מה להרחיב. הבחירה נכונה לילדים שלכם. אתם תבחרו, אתם תשאלו, אתם תקנו, אתם יכולים להתייעץ עם כאלה שכבר קנו. כמו שאתם רואים, הטרקטורון בנוי קרבי, זה היופי שלו. הוא נראה מדהים, הוא נראה מיוחד. הטרקטורון מגיע עם מטען 36 וולט, שבמטען יש פה כמו חריץ שחשוב להתאים אותו בזמן הטעינה ואחרי שימוש. יש כאן מקום. נשים אותו, מחפשים טיפ-טיפה את הגומה, נפסעו אותה, נכנס, נגמר הסיפור. נכנס, חשוב להסתכל על המטען ולוודות שהאור הפך מירוק לאדום. אדום, זה אומר, זה בטעינה. תנו לו 8 שעות, תנו לו לילה אם צריך, והוא יטעין את הסוללות. יש פה 12 וולט, 20 אמפר. זה קיבולת מאוד גדולה, זה נוסע גם המון זמן, ואם יש לכם שאלות, נשמח לענות מעבר. הטרקטורון מגה מגיע עם חוברת אחריות. האחריות היא שנה ויד בית הלקוח. אתם שואלים מה היא כוללת? האחריות כוללת את שלושת המרכיבים הכי יקרים בטרקטורון, שזה המנוע, שזה הסוללות, ופה למטה יש את המוח של הטרקטורון, אנחנו קוראים לו בקר. שאר המכלולים אין אחריות, מן הסתם, צמיגים, ברקסים, פלסטיקה, מדבקות וכאלה. בחוברת אחריות תקראו אותה, תבינו מה יש אחריות, מה אין. כל השאלות, במידה ויש נוספות מעבר למה שמופיע פה בחוברת, תרגישו נוח להתקשר אלינו. שכן רציתי להראות, זה הדף האחרון בחוברת. הדף האחרון, יש פה תעודת אחריות. שם הקונה, דואר אלקטרוני, כתובת, טלפון, שם החנות שרכשתם, חתימה וחותמת החנות, מאוד חשוב. שימו לב שדואר אלקטרוני וטלפון מאוד חשוב לנו, כי במידה ויש איזושהי תקלה בטרקטורון וחשוב לנו להתקן את כולכם, מה שנקרא ריקול, חשוב לנו שנוכל להשיג אתכם. למטה יש מספר רישוי. מספר רישוי זה בעצם לאמת שאכן הכלי המדובר זה הכלי שלכם. יכול לראות שפה יש את המספר טבוע, ועל השלדה עצמה שוב פעם מופיע המספר. במקרה פה זה, כאן לראות שזה 814-0038. זה הכל, עד כאן זה הטרקטורון, הוא מגיע ל-4 צבעים, יש לנו כחול, יש לנו כחול, יש לנו לבן, שחור, פספסתי משהו? לא, זה אדום. זה הכל. חבר'ה, שאלות נוספות, אנחנו חברת קידו, וזה 07-4x2-4300, עוד הפעם 07-4x2-4300, אחלה יום להתראות.